5, הסיכוי לכישלון 0.25. כן. אם הוא עבר את הבחינה הראשונה... אם הוא עבר את הראשונה... אז הסתברות שהוא יעבור את הבחינה השנייה היא 0.7. 0.7 ו-0.3. אם הוא נכשל בבחינה הראשונה... אם הוא נכשל בבחינה הראשונה... אז הסתברות שהוא יעבור את הבחינה השנייה היא 0.6 או 0.4. נעצור פה, נשאל את האנשים אם הם איתי. בסדר, תקין? לא, אני לא מתערב, תקראו ותענו. תקראו ותענו. אני עשיתי לכם את העבודה, תעשו. טוב, א', מה שואלים באלף? כישלון וכישלון. אז 0.4 כפול 0.ב. בדיוק אחת. עובר אחד. או עובר כישלון, 0.75 כפול 0.3, או כישלון ועובר. 0.6 כפול 0.ג. הלאה, נקסט, תרגיל הבא. עמוד 496, תרגיל 11, תסתדרו. איזה? 496, תרגיל 11, תסתדרו. אני לא מתערב, כמה רגעים תעשו. 496. תרגיל 11. אני מזכיר לכולם שמחר יש תרגול. אני מזכיר לכולם שמי שרוצה אחרי זה להישאר עד השעה 2, גם יכול לעשות את זה. אני מזכיר לכולם שמעבירים שעון. זה לא כזה נורא, פשוט מה יקרה? יאחרו. לא, השעה הזאת זה כבר... הפסיד פשוט שעה. עשית שעה זה תרגול. לא, בשעה זה כבר יודעים שאתה התבלבלת בזה. איך אם לא קמת לפני, איך אתה יודע? רק אתה קם בחמש, אתה יודע שהתבלבלת בזה. קם דוח לתרגול. קם ב-11. ביום שישי אני קם ב-9:30 יותר הבית. אני מצליח תרגול ב-11. הוא מאחר לך בזה. לא ב-11, אנחנו נהיים פה ב-10 ביום שישי. אבל כן, אם הייתי רוצה, הייתי יכול... מה זו השאלה הזאת? אם לא תעיר אותי, אני יכול לשאול יותר.
יאללה, עדן, תקריא לי את 11, כן. בקד, 3 כדורים לבנים, 4 כדורים אדומים, 4 כדורים אדומים. 3 לבן, 4 אדום, סך הכל 7, כן. תוציאים כדור מהקד, אם הוא לבן, משאיר מולה. תוציאים כדור בהקד, לבן ואדום. הסיכוי ללבן, 3 שביעות, הסיכוי לאדום, 4 שביעות. אם הוא לבן... משאירים אותו בחוץ. אם הוא לבן, משאירים אותו בחוץ, תמתין שנייה, כלומר, כמות הכדורים בקד היא כרגע 6. אם הוא אדום, מה קורה איתו? אם הוא אדום, חוזרים, מחזירים אותו לקד, אז כמות הכדורים היא 7. אחר כך כן, מוציאים עוד פעם כדור. ואחרי, עוד... זה אופציה, זה אופציה, כן, הנה, זה אופציה. רגע, עכשיו, אם הוצאתי... 4 ו-3. אז יש לי פה כבר רק שתי לבנים, ופה 4 אדומים, ופה יש לי עדיין 4 ו-3. למה, אבל כל פעם שתוציא אדום, אז זה תמיד יתאפס, תמיד אתה תחזיר אותו, אז אין לך המשך אחרי שהוצאת כדור אדום אחד. לא, אבל אם כאילו אתה מצא פעמיים. כן, הוצאתי אותו, החזרתי אותו. הוצאתי עוד פעם אדום. עוד פעם, אז תמיד אני אצטרך להחזיר אותו. לא, אבל אם אתה מוציא לבן... אז אתה ילך לענף השמאלי, אבל הענף הימני, למה הוא ממשיך למעלה? אם אתה עושה לבן בהתחלה, אז זה לא שלוש. שני שישיות. למעלה, למעלה. עוד אחד למעלה. לא, עוצאתי לבן, זה היה כדור הראשון. נו, עוצאת לבן, אתה משאיר אותו בחור. נכון, אז אני בא להוצאה השנייה. זה מתאר את ההוצאה הראשונה. אבל זה לא מתאר את ההוצאה, זה מתאר מצב רגיל. פה מתואר את ההוצאה הראשונה, ופה מתואר את ההוצאה השנייה. אבל לא, בראשון זה מראה לי מצב רגיל, גם ככה יש לי ארבע... זה רגיל, יש לי בקד שבעה כדורים. נכון, גם ככה יש לי ארבע אדומים ושלוש לבנים, זה הוצאה, אחרי הוצאה זה ירד. בסדר, אבל זה ההוצאה הראשונה. מה ההוצאה? זה לפני ההוצאה או אחרי ההוצאה? לפני, זה הסתברות להוצאה הראשונה. אחרי ההוצאה, אז לא יכול להיות. לפני, זה הסתברות. לא, מה הסתברות שתהיה אחרי זה? אנחנו לא מבינים את הסתברה. מה הסיכוי שהראשון יהיה לבן? מה הסיכוי שהראשון יהיה לבן? שלוש שביעות? כן. זהו, שלוש שביעות ראשון. אם הוא לבן, הוא יצא החוצה? כן. אז שהסיכוי שעכשיו הכדור יהיה לבן זה שתי שישיות? כן. זה מה שתיארתי. בסדר? אולי... לא, אני נכנסה את זה. בסדר? אבל ארץ, איפה היא התייחסת לזה שכאילו מחזירים אותו לקד ומוציאים שום כדור? אם הוא היה לבן, אז הוצאתי אותו מהקד. אם הוא היה אדום, אז ההסתברות לא השתנתה, אז החזרתי את זה לקד. לא, לא, בבית, נכון, הסתברתי לפני. אתה מסתדר? אם אני מוציא את הכדור, אם אני מוציא את הכדור והוא לבן, אז אני מוציא מהקד. אז כשאני בא ל... אני בא לקד בפעם השנייה... להחזיר אותו. לא מחזיר אותו, הוצאתי אותו. כתוב לאחר מכן מוציאים שוב. הנה, זה ההוצאה השנייה. זה כאילו הוצאתי ולא החזרתי בעצם. נכון, אבל בהוצאה השנייה יש לי שתי אופציות. כן. או שיצא לי לבן ואז לא החזרתי, או שיצא לי לבן ואז החזרתי. מה שואלים בשאלה? א', כן? זה שני הכדורים שהוצאו עם בעלי צבעים שונים. צבעים שונים. כלומר, זה ארבע שישיות. כפול שלוש שביעות, או שלוש שביעות כפול ארבע שביעות. כן, בית. מה ההסתברות של הכדור השני שהוצא הוא לבן? הכדור השני שהוצא הוא לבן. הכדור השני שהוצא הוא לבן. לא שלוש שביעות. אז זה או שתי שישיות. כפול שלוש שביעות. כפול שלוש שביעות, או שלוש שביעות. שלוש שביעות כפול ארבע שביעות. ג' אין. 497 תרגיל 20, כן. מה לעשות? זה אמור להיות 6, 4, 5, 6, מוצאת. 4. מה רצו בבית? לא, באלף, לא בבית. באלף. מה רצו באלף? מה רצו באלף? שיוצא את זה שונים. או אדום ולבן, או לבן ואדום. 20 שונים. מסתדר? כן. 497-20, כן, תקריא. במשחק מזל אפשר לזכות ב-1,000 שקלים. 1,000 שקלים? 500 שקלים או לא לזכות כלל? 500 שקלים או 0 שקלים, כן. ההסתברות לזכות ב-1,000 שקלים היא רבע. רבע? ההסתברות לזכות ב-500 שקלים היא שליש. שליש? וההסתברות לא לזכות בכלל היא 5-6 שקלים. 5-6 שקלים, יאללה. א', אדם משחק פעמיים, זה... פעמיים. א', מה ההסתברות שהוא יזכה בדיוק ב-500 שקלים? עכשיו, לזכות ב-500 זה או לזכות ב-0.500 או לזכות ב-500. כן,
כלומר, זה שליש כפול 5 חלקי 12, או ההפך. שליש כפול 5 חלקי 12 ולחבר. בית. מה שצריך לחבר. מה הייתה? לא, אוקיי, אני ממתין, תעשו. אוקיי, מה הסיכוי לבית? מה רוצים בבית? מה הסיכוי שעוסקה בדיוק באלף? באלף. אז זה או אפס ואלף, או אלף ואפס, כלומר, וכמובן 500 ו-500, כמובן שטעיתי, תודה לכם. אפס ואלף זה רבע כפול 5 חלקי 12, 5 חלקי 12 כפול רבע. שליש לשליש, ולא לשכוח לך ג' 1,500 לפחות. לפחות משהו? כן. זאת לא בדיוק ב-1,500. אתה יכול בדיוק, לא יכול. לא, שום, אבל המילה לפחות לא תמיד. לפחות אומר... 1,500, אז זה ג'. או שאני זוכה ב-1,000, ואז ב-5. שאני זוכה ב-500 ואז ב-1,000. שאני זוכר ב-1,000 ואז ב-1,000. אמרת לפחות. זהו, בוא נעשה. 1,500 זה רבע כפול שליש. שליש כפול רבע. רבע כפול רבע, וכמובן לא לשכוח מה? לך. ד' אין. אין. 505 תרגיל 7. מה המינימום? אני רוצה שאת לפחות תעבדי 6 שעות עבודה בלימודי מתמטיקה ביום. לכל היותר. אני רוצה שאת גג תעבדי בחוץ לבית 3 שעות. את כל שאר הזמן תשקיעי מתמטיקה. כמה אחוז מהמתמטיקה? 3 שעות גג לעבודה בחוץ, כל השעות במתמטיקה. מתאים? גויפן, אני מבין שאנחנו לא נזכה לזיו פניך ביום שישי. מחר לא. תשלח לנו אס-אמס. אני אוקיי. ביי גיבור.
הוא מתחיל, אני חושב שזה. הוא מתעורר, מתחיל לחפור. אוקיי, בואו נקרא את התרגיל. כן, מי מקריא לי אותו? ההסתברות לפגיעה היא פי. רגע. פגיעה הוא אחטא. כן. הקרה יורה שתי יריות המטרה. אז זה היריה הראשונה. וזה היריה השנייה. פי, אחד מינוס פי, פי, אחד מינוס פי. כן. זה לא שההסתברות שהקרה יפגע בשתיהן, גדולה בפי תשע, ההסתברות שהקרה... ההסתברות לפגיעה בשתיהן... גדולה בפי תשע. גדולה בפי תשע... שווהכתי בשתיהן. מההסתברות להחטאה בשתיהם. כן. יש? כולם מבינים את השפה הזאת? שפה. זה משוואה אחת בנעלם אחד. פי בריבוע שווה לתשע. אחד פחות פי בריבוע. לא, לא. אותו? לא, לא. כן, לא. שתי פי. כן, כן, טעיתי, אני מתקן. אתה יודע מה לא, אני אעשה כבר יותר יפה. טעיתי. תסתכלו שנייה, במקום להתאמץ, אפשר לכתוב פה 9, 1 פחות פי בריבוע, ולהוציא שורש להכל. ואז נקבל שפי שווה ל-3, 1 מינוס פי, 4 פי שווה ל-3, ופי שווה ל... יצאת מהבור, יצאת יפה מהבור. זה בסדר? כמובן שאם היית פותר את זה, יש לך עוד תשובה, אבל התשובה כנראה היא לא טובה, כי יוצאת בה שלילית. בגלל שטעיתי, הראיתי לכם משהו. טעיתי, טעיתי. טוב, עכשיו מה שואלים בתרגיל? מה שואלים בתרגיל? מה שבצרים. רק את פי. הלאה. אנחנו עוברים לשלב השני בהסתברות. בהסתברות יש חמישה שלבים. סיימנו את השלב הראשון. השלב השני. השלב השני נקרא הסתברות בינומית. הגדרות. פי, הסיכוי להצלחה. אחד מינוס פי, הסיכוי לכישלון. N, כמות ניסיונות. K, כמות הצלחות. N מינוס K, כמות כישלונות. הסיכוי ל-K הצלחות מתוך N ניסיונות נתון בנוסחה C של N על K כפול P ב-K 1 מינוס P ב-N מינוס K. תכף נסביר איך מחשבים את זה, אבל זאת הנוסחה. הנוסחה הזאת נקראת הנוסחה הבינומית או נוסחת ברנולי, והיא מגדירה את ההסתברות. ניתן דוגמה מהירה ופשוטה כדי שמיד תחושו את הנוסחה. הסיכוי לעבור מבחן נהיגה 0.6. ביום מסוים נבחנים
שבעה תלמידים. א', מה הסיכוי שבדיוק ארבעה יעברו? מה הסיכוי שבדיוק שלושה יעברו? מה הסיכוי שבדיוק ארבעה ייכשלו? נהיגה 0.6. ביום מסוים נבחנים 7 תלמידים. מה הסיכוי שבדיוק 4 יעברו? מה הסיכוי שבדיוק 3 יעברו? מה הסיכוי שבדיוק 4 ייכשלו? תכף אני אסביר מה זה סי. קודם כל. מבט וקים את זה לא אותו דבר? יכול להיות. נדבר על זה. קודם כל כותבים. C זה נקרא קומבינציה של 7 ו-4. אני רוצה 4 הצלחות מתוך 7. תכף נבין איך מחשבים את זה. ה-C הזה, אנחנו לא נוכל להיכנס להסברים איפה ולמה, כי בשביל זה צריך לדעת קומבינטורי. זה נקרא קומבינציה. קומבינציה של 7 מ-4, כפול. הסיכוי להצלחה, שזה 0.6 ברביעית, כפול הסיכוי לכישלון, שזה 0.4 בשלישית. עוד מעט נחשב את זה ולא כזה. מה הסיכוי שבדיוק 3 יעברו? בנוסחה, קומבינציה של 3 מ-7, אל תיבהלו. לפעמים אתם תראו אותי כותבים את השבע למעלה ואת השלוש למטה, לפעמים את השלוש ושבע. אין משמעות לכתיבה, אוקיי? כפול. בלב הכי זה הקטן מתוך הגדול ולא הגדול מתוך הקטן, בסדר? אבל הכתיבה היא לא משנה. כפול. 0.6 בשלישית. כפול 0.4 ברביעי. עוד מעט נחשב, לא קרה. עכשיו, מה הסיכוי שבדיוק 4 ייכשלו? יש כאלה שמתרגמים את זה ואני לא אוהב את זה. יש כאלה שמתרגמים את זה ואומרים, 4 ייכשלו, זה 3 יצליחו. אני לא אוהב את זה, כי זה מסרבל. כל מה שאני רוצה, ואני מעדיף שתעשו את מה שאני אומר לכם עכשיו. שתסתכלו על הכישלון כאילו הוא ההצלחה. ועל ההצלחה כאילו הכישלון. הבנתם אותי? תהפכו את היוצרות. מה זה משנה? למה אני צריך לתרגם את זה? ואני אכנס לתרגומים עם כל מיני לוגיקות שאני אפספס אותם. אז אני אעשה עכשיו 4 מ-7, כישלון 0.4 ברביעי, הצלחה 0.6 בשלישי. איך מחשבים את זה? לכל אחד במחשבונים, תסתכלו עליהם, יש מקש מעל החילוק שנקרא NCR. כולם רואים אותו? מה זה? תסתכלו על הלוח. C של N מ-K זה N Shift חילוק ו-K. כלומר, בשביל לחשב את זה, אני כותב 7 שיפט חלקי 4 כפול 0.6 ברביעית. כן, המחשבון מתוכנת כך שהגדול חייב לבוא לפני. כן, תחלטו אותו שהגדול לפני. פה זה כפול,
פה זה כפול. זה בשמאלה זה קשור להסתברות? כן, זה קשור להסתברות. ופה זה ביחד. בסדר? מבין אותי או לא? תוציאו קדימה, כמה זה יוצא? 2.9.0 כנ"ל פה תעשו... אתם לא כותבים כמובן במחשבון 7, אתם לא כותבים במחינה 7 שיפט חילוק, כן? אתם רושמים C של מיין. מישהו עשה את זה שם? אז מה עושים? מה הם עושים? הם יורדים לרזולוציה נוספת, שפה כתוב N עצרת, חלקי K עצרת, N מינוס K עצרת. יש פעולה מתמטית שנקראת עצרת. מכיר את הפעולה? יש על זה בדיחה די נוראית ודי שחורה. אם אני אספר אותה, אני צריך להפסיק את ההקלטה. איזה אינטרס לעשות? מה? זה לארוך. בדיחה. בדיחה שחורה. אני גם לא יודע מה השאלות הפוליטיות שלך, יכול להיות זה יעצבן אותך. אין השקפות בוליביה. לא, לא מצחוק. למה לא מצחוק? אז הבדיחה האמת שמצחיקה אבל מאוד כואבת. אני לא יודע בני כמה הייתם כשזה קרה. איזה קרה הוא מספר אותך. אה? מה שאומר רבי. די. איך הם עצבים? סבבה, כי זה עצר. זה, עמוד 519, פנים